ענפים התאחדו! האנשים מציגים אפקטים. שוב שישי הגיע לגבעה אני נוסע, כמה זמן חיכיתי אני כבר משתגע, הולך להיות לי כאב ואת זה אני יודע. מי זה רחמן? פו יש לי כבר אישורים אז הכל בסדר, אנחנו ילדים טובים, לא דרדר. שכחתי להביא את הכפפות ואת הסוויצ'ר. לא פה אצלנו ביום צופה כל שבט צורק יוצא, חניכים דרגה עוברים בלילה לא ישנים. אצלנו ביום צופה האנשים כאן בטירוף, וואלה קר לי בפרצוף, אחי אתה עומד לעוף, האנשים עושים פה ג'ינגל. סער, זוהר, אלמוג, וקטור, אורן, דלת, מעגל שכפ"ג הם פורחים, דוד לפיד, פולק וגם דקל, מעל האש הם קופצים, דן וגם מתן, חלון עוברים לשום עניין. סנירון חיכה מוזיקית וכל הצועדים בקצב. יא ביי חמשושים בונים ודאי, יש לי תשל שבי אז כולם בואו אליי, סגל כל היום בשירותים יושב. איך הוא אוהב השפם בונה מבנה אש ומבנה לבה, התורן בשנייה ירים לכולם את הרבק פעולות עובר כל היום עם המדריך, להיות עם הקבוצה זה כל מה שאני צריך. יום צופה בלילה ליד המדורה קופא, יום צופה וכל היום אני כאן רק קופא. יום צופה 700 חניכים כמה גדול השמש, יום צופה. אצלנו ביום צופה כל שבט צורק יוצא, חניכים דרגה עוברים בלילה לא ישנים. אצלנו ביום צופה אחריי וגם אלוף, כולם מזיזים את הגוף, מניב לא נראה כמו פוף, כולם ביום צופה בסורק. אין ברירה, צריך לנסוע לאיציק קוז'ק. איציק קוז'ק. אצלנו ביום צופה כל שבט צורק יוצא, חניכים דרגה עוברים בלילה לא ישנים. אצלנו ביום צופה האנשים כאן בטירוף, וואלה קר לי בפרצוף, אחי אתה עומד לעוף, האנשים עושים פה ג'ינגל. אצלנו ביום צופה האנשים כאן בטירוף, וואלה קר לי בפרצוף, אחי אתה עומד לעוף, האנשים עושים פה